משפחת פיות רכבה אל היער על גבה של חיפושית. תוך כדי הליכה נפלו מגבה נקודות. הם הגיעו ליער, ירדו מגבה של החיפושית והתחילו לטייל. היום היה יפה והם נהנו מהטיול. הם ראו תולעת במדבר, פרח יפה, סטרובל גדול. לפתע השמיים התכדרו. החל לרדת שלג. המשפחה נבהלה ונלחצה. ההורים התחילו לריב ולהאשים אחד את השני כאחראים למצב שאליו נקלעו. הפינוק התחיל לבכות והילדה נבהלה והתעצבה. לפתע היא הבחינה בנצנוץ באופק. ובלי לחשוב היא תופפה לעברו. ההורים שמו לב שעפו משם והתחילו עפים במהירות בעקבותיה. לפתע הם הגיעו אל מקור הנצנוץ. שכחת עלים עם שולחן אוכל מוערך, עמוס במאכלים נהדרים. חגב גדול צץ משום מקום והזמין אותם לשבת. הם אכלו עד ששבעו. ואז החגב הגדול תקע בחצוצרה, ומיד הופיע בריצה עכבר גדול לבן עם אפריון. המשפחה עלתה עליו, נופפה לו ויצאה לדרכו. הם הגיעו לפתח היער וירדו מהעכבר בהכרת תודה. הם הביטו לכיוון כפר הפטריות שלהם באופק. הם הסתובבו אל העכבר. הוא לא היה שם. הם הבחינו שיש על האדמה שובל של נקודות. החיפושית הלכה שם. הם הלכו בעקבות הנקודות עד שהגיעו לכפר. ושם הם חיים באושר ואושר על עצם היום הזה. הסוף.